שלום ילדים, איזה שלום. כיף לפגוש אתכם. אתם יודעים איזה חג מתקרב? חנוכה. חנוכה. כשאומרים לכם חנוכה, על מה הדבר הראשון שאתם חושבים? כן. סופגניות. סופגניות, ואת? אני סופגניות וחנוכיה, ביחד. חנוכיה עם סופגניה ליד, כן, ואת? אני תמיד שיהיה חג... חנוכה? תמיד שיש חג חנוכה, אז תמיד אבא שלי מרשה לי להביא את המנורה ולהדליק אני את המנירות, ולפעמים גם אחותי מדליקה. אייל. אני הכי אוהב לסובב סביבוניות. אוי, סביבונים, נכון. כן. אני הכי אוהבת להדליק את החנוכיה, לשחק עם הפוש, לשחק עם אחות שלי קלפים. בחנוכה? Okay. כי אתם בבית, בחופשה, נכון? חופשת okay. חנוכה. זה הכי כיף. הכי כיף. אז אתם זוכרים דברים מסוימים שעושים בחופשת חנוכה? מה את זוכרת? שירים של חנוכה. אוי, נכון, אתם זוכרים את שירי חנוכה? זה היה לפני שנה, מה את זוכרת? לא, אני לא זוכרת. אני זוכרת. חנוכיה לי יש, בוערת לי באש, בסוף אני מולד. אלקט, קטן נחמד. איזה סופגניה הכי טעימה? יש כמה, יש סופגניות מכל מיני סוגי ריבות. אני אוהבת סופגניה עם דבש. אני אוהבת עם ריבה. ריבה אדומה או ריבה? אני אוהבת תות. ריבה תות. אייל, אתה אוהב ריבה משהו אחר? אני אוהב כלום. אתה אוהב בלי כלום? יש סופגניות בלי כלום. נכון. אבל אני לא אוהב כלום. אתה בכלל לא אוהב. עם כזה יפקה. אני אוהבת ריבה. אני גם אוהבת עם אבקה, המון אבקה. אני אוהבת עם, יש כזה ריבה, ואז מעל הריבה יש גם אבקה כזאת. כן, הכי טעים. ויש עוד מאכל בחנוכה, אתם זוכרים את הלביבות? מה אתם זוכרים? זוכרת שזה מכבים, זה... כן. אני זוכרת נו, אלו שנלחמו ביהודים, הם רצו לכבוש את העולם. חשמונה, כן. כן. ואז הם התחילו להילחם עם היהודים, והיהודים ניצחו אותם. אתה גם זכרת משהו כזה היה? הם הרסו את בית המקדש, והם הרסו... עם היוונים. והם שפכו את כל השמן, חוץ מקט קטן שהספיק לשמונה ימים. נכון, זה היה נס חנוכה. נס נכון? חנוכה, ואז העיר את בית המקדש. מה כתוב על הסביבון? מה כתוב על הסביבון? נס תוכל... גדול היה פה. נכון, איזה נס הם מתכוונים? נס שלה. היה את הקט הקטן. נכון, מה שעכשיו, מה היא סיפרה? עם הקט הקטן. קט קטן, שמונה ימים שהיום נתן. כמה חנוכיות אתם מדליקים בבית? אחת? שלוש, שתיים, או אחת, או ארבע, או חמש. תלוי כמה חנוכיות אנחנו עושים, ובאיזה יום. כן. ומתי אנחנו עושים. כל יום זה מספר אחר. את מדברת על הנרות. למשל... לא, לא נרות, חנוכיות. למשל, כל הנר שבצד השני, אבל חוץ מהנר הגבוה הזה, וכל הצד השני חוץ מהשמש, ואז ביום האחרון מדליקים את השמש. אז אני מאחלת לכם, ילדים, שתיהנו מאוד מאוד בחנוכה, ותיהנו בחיק המשפחה, ותדליקו נרות. ותאכלו הרבה סופגניות. זה משמין. וזה משמין. אבל זה טעים. נכון, זה טעים. זה טעים, כל דבר טעים הוא קצת משמין. אנחנו נגיד עכשיו שלום לצופים שלנו. שלום. שלום.